אופירה מקשטת עלים, מאת סיגל מגן. בסתיו נושרים העלים ומתגלגלים על האדמה. אופירה מביטה אל העלים ורואה בהם נשמה. היא אוספת כל בוקר עלה או שניים, מוסיפה להם צבע ומחזירה אותם אל הטבע. היא לוחשת לעלים, אתם נהדרים ויש לכם ערך, גם בתקופת הסתיו, כשאתם לקראת סוף הדרך. העלים מביטים לאופירה בעיניים ולוחשים לה תודה מעומק ליבם. אופירה מקשטת עלים ומוסיפה טוב לעולם.